אני סבור שעד כה עשתה עבודה טובה מאוד לידי כל מי שמעורב בעבודה. משטרת ישראל על כל מרכיביה, השוטרים, מז"פ, מג"ב, ימ"מ, צה"ל, גם אוויר, יבשה. יש לנו מטרה אחת, למצוא את שלושת הבנים האלה, להביא אותם הביתה, לפגוע כמה שיותר קשה בחמאס, להניע את ההרתעה ולהמשיך קדימה. זה מה שאנחנו הולכים לעשות. אנחנו עושים את זה ביחד, עושים את זה בצורה טובה כולנו עם כולם.